שי, שי, מה? אתה מאמין באלוהים? איזה אלוהים? רק אני אלוהים, רק אני קובע פה. תראה, אני יכול לעוף. אלוהים אין כושר. רגע. אמרתי לך, אני יודע לעוף. וואו, איזה פסל יפה, מה זה מלונדון? מה זה החרא הזה? תראה אותי! אבל הרגע גיליתי את השם של זה, אלוהים, קוראים לו טוב וינה, זה שהציל את משה, זה נו שעזר להוציא את בני ישראל ממצרים וכל הדברים האלו, לא יודע, זה שעשה את עשרת הדיברות, אני יודע, משהו כזה. שי! מה? שי, מה קרה? שי! נו די! יש? ראית את ה-20 שקל שלי? היה פה איפשהו באזור של המיטה. לא, בכלל לא. סתם, היה לך פה כסף כאילו? כן, פה איפשהו, לא? לא, סתם. לי יש כסף, אתה רוצה? אני יכול להלוות אותך. אבל קצת. מה תאמר? מה זה? חדשות. תראיתי אתמול. אלו? חדשות? לא איזה. תסתכל את זה, זה גמור. תסתכל את ההילוכים. ההילוכים כבר הם על הכי קשה והם לא יכולים לזוז מזה. בשביל לשמור על כושר יוצא דופן. הברקס חצי עובד בשביל להחליט אם אתה רוצה לעצור או לא. יש לך פה פדל חצי שבור, גלגל משופשף היטב והמחזירי אור.
עשויים מיהלומים. מה יהלומים? מה מה יהלומים? לא חושב שאתה קוראים אישה יהלום. ולמה הכיסא כזה נמוך? לא חושב שאתה קוראים אישה גמד. מה נסגר איתך אתה גמור? אבל יודע מה? בגלל שאני חבר כזה טוב, אני אחליף איתך את האופניים. באמת? כן. זה סתם של מלייקים מתנדבים. אבל בסדר, לא אכפת לי. וואי, תודה. תמיד, אפילו לא אמרת תודה. רגע, אמרתי כבר, מה הכל? מה זה, עבדת עליי? מה עבדתי עליך, זה טוב. בוא לפה, עבדת עליי. ביי ביי. אמרתי לה, נכון שהוא מצחיק, אבל זה היה קטע מצחיק. תראה, אין להם נעליים. טוב, חביב. חביב. אין להם נעליים. יצא לי. קום לו.